לפנינו את שלוש השכבות שמקודם הראינו בתרגיל הקודם, ואני רוצה להראות איך אני יכול לקבץ אותם. אז תראו, ברגע שאני מסמן את שלושתם, אני יכול לסמן אותם או עם שיפט, ראשון, שיפט וכן הלאה, ואני רואה כאן את שלושת השכבות עם הצבע רקע, או שפשוט פה נוגע באחת, קונטרול נוגע בבאות בתור, או נוגע בראשונה, שיפט ונוגע באחרונה. כך או אחרת אני רוצה לראות שהשכבות מסומנות, בתפריט הלאר, יש לכם את הנושא של גרופ לאר, קונטרול ג'י כצור מקשים, והופ, והנה הפכנו אותו לאחד. כרגע כל פעולה, הזזה, שינוי הגודל, הכל משפיע על השכבות כיחידה אחת. אתם תמיד יכולים כאן לפתוח את השכבות ולראות מה יש בתוכו ולהסתיר כל אחת ולטפל בכל אחת באופן פרטני. כלומר, אם אני עומד כאן בשכבה הזאת, השכבה השנייה, יש כאן את העיגולים, ואני עדיין אצייר כאן משהו, אז אני יכול לשנות את הציורים, כי זה בשכבת המסכה. אם אני בכל זאת רוצה לגעת באחת השכבות, נניח את זאת אני רוצה לשים למטה, אז תיגעו באותה שכבה, כאן, ובעזרת רק נהיה במצב סימון, נגענו בשכבה, ובמרכז קונטרול אני יכול להזיז אותה כשהקונטרול החוץ לאן שאני רוצה. נגעתי בשכבה הזאת, קונטרול וכולם זזים. אני צריך להיות באמצעית, קונטרול ונוגע רק בה ורק היא זזה. אז ככה אפשר לטפל בכולם כיחידה או לכל אחת באופן פרטני.